שלום צופי יוטיוב! ויונתן תחליש את הרמקול. רגע. טוב. מעולה. אנחנו במיינקראפט 1.6.2. בואו נתחיל. אנחנו נראה לכם היום איך לעשות שער לגיהנום. כן? כן. שומעים אותי? כן. יופי. עכשיו היום אנחנו נדריך אתכם איך לעשות שער לגיהנום. אתה יודע גם איך עושים שער לסוף? למה? לסוף. לא יודע, אחר כך נעשה. אני יודע, אחר כך נעשה להם. 4 למטה, ואז 4 למעלה ככה. אתם רואים? חכו. 4 למטה, 1, 2, 3, 4. עכשיו למעלה 4. 1, 2, 3, 4. עכשיו אני אראה לכם איך זה נראה. 1, 2, 3, 4. יפה. אפשר לעשות 1, 2, 3, 4 גם בצד השני, ולחבר כאן. ככה זה נראה, ככה זה אמור לצאת. אם אתם רוצים לכתוב כמה יש בכל צד, תעצרו את הסרטון עכשיו ותעשו. מעולה, אני מקווה שעצרתם. עכשיו צריך לקחת מצית. יונתן, למה אתה לא מדבר? אני לא שומע אותי. סתם, אני לא מדבר. לקחת מצית ולהתיז באמצע, לא כאן, לא כאן, כאן. יוחו! עכשיו בואו נראה מה יצא לנו ונחליש את הקול המעצבן שיש ברקע, שאתם בטוח לא שומעים אותו, שאתם כן. נו, נתקע. סתם לא. ייי, חכו, אני מחליש את הקול וגם את המוזיקה, כי זה מעצבן נורא. והנה שער לגיהנום. בפרק הבא נדריך אתכם על משהו אחר. להתראות.